מה? רגע. אז אוקיי. בינתיים שאני נכנס פה למשחק, זה משוגע. אוקיי, מה קרה? לא, שום דבר לא לחצתי. אוי, יש פה כמה בעיות קטנות. רק שנייה. יופי. יופי, זה חזר למצב הרגיל של המשחק. אוקיי, לוקח לזה זמן להתחבר, להיטען. מה שזה לא יהיה. אז... אוי נו, כמה זמן זה לוקח? אני לא ציפיתי לזה, טוב. שנייה ייכנס. שוב, כי זה לקח הרבה זמן. זה לא אמור לקח הרבה זמן. אוי נו, באמת, אתם משחקים עליי. עכשיו זה לוקח הרבה זמן, אני לא מבין. אוי נו. נו, למה? נו. מה סגירת מה קרה? פתאום הטלפון נתקע? אני מבין שהמשחק לא רוצה לקבל אותי עכשיו. יואו, מה קרה? אני רואה שאני לא עומד לעשות את זה. מה אתה רוצה? עכשיו אולי אני אכנס בחזרה. לסגור את האפליקציה. אוי יופי. סוף סוף. נו. וואי. אוקיי, בוא נראה מה יש במועדון. אוקיי. נו. אוי נו. אוקיי, בוא נראה. El primo. בוא נראה מה קורה פה עכשיו. El primo is here. Face the fury. תמות. אוי, נו. זה באמת קשה. זה ממש יפי. הוא ברח משם. אבל מה המטרה שלו? למות? מה המטרה שלו? מה? מה קרה? הולכת לאנשהו? Punch. אוקיי.
רגע, הולכים עכשיו לאנשהו? לא, אני לא תודה. El primo is here. לא אני. לא תודה. אוי ואבוי. למה אני לא שיהיה אזעקה פתאום? מה? סתם, מטוסים, את לא שומעת מטוסים. זה רעשים של מטוסים. מה? למה להכריח? נו, אבל למה להכריח? מה יקרה אם יהיה אזעקה? מה תעשה?